מתיו 25.31 אומר מתייחס למשפט אחרי האלף השנתי מיטב. 25.31 אומר, כאשר בן האדם יבוא בכבודו וכל המלאכים המופרדים איתו, אז ישב על כיסאו בכבוד ויתאספו לפניו כל האומות, אז יפריד ביניהם, כמו שהרועה מפריד בין הכבשים לעיזים, ויניח את הכבשים מימינו ואת העיזים משמאלו. אז המלך יאמר לאלה מימינו, בואו, ברוכים אל הממלכה המוכנה לכם מאז יסוד העולם, כי הייתי רעב וניתתם לאכול, הייתי צמא ונתתם לשתות, הייתי זר ואספתם, הייתי עירום ולבשתם, הייתי חולה וביקרתם, הייתי בכלא ובאתם אליי. אז הם יענו ויאמרו, אדוני, מתי ראינו אותך רעב והאכנו אותך או צמא ונתנו לך לשתות? ומתי ראינו אותך זר ואספנו אותך או עירום ולבשנו אותך? ומתי ראינו אותך חולה או בכלא ובאנו לראותך? המלך יאמר להם, אמן אני אומר לכם, כאשר עשיתם לאחד מהאחים הקטנים האלה, לי עשיתם. כאן ממשיך, טוב, ראה מה שאומר בן האדם, מתייחס גם לאחרון וגם לעצמו, כי כבר ברגע הזה הם יהיו אחד. ולכן הוא מזכיר, למשל, יבוא בכבוד, הכבוד, כלומר, שיבוא כמו מלך וכל המלאכים המופרדים איתו, כמו שהוזכר בצבא השמימי שאנו רואים באפוקליפסה 12, שנלחם עם מיכאל, שאחר כך התחבר עם הנבחרים, כמו שאנו רואים באפוקליפסה 19, כאשר מגיע הגנרל. אבל כאן נאמר, ישב על כיסאו בכבוד והתאספו לפני כל האומות, דבר שאנו רואים באפוקליפסה 20, כאשר יהיה המשפט לפני הכיסא הלבן, כיסא הכבוד, כיסא המלך. אז יפריד בין האנשים לבין האחרים, כמו שהרועה מפריד בין הכבשים לעיזים, כי הוא הרועה הטוב, יפריד את החיטה מהשיבולים, יפריד את כל הרשעים מהנפרדים.